אהלן ג'מאה, מה העניינים? גמר חתימה טובה, חג שמח. מה אני אגיד לכם, לפני כמה ימים נסע נחומיקו הקורדי מחיפה לתל אביב לפגוש את חבר שלו מוז'ו המרוקאי. ככה הם הולכים לטייל ברחוב אלורזורוב שם, מטיילים להנאתם, פתאום אוטובוס של אגד בא, עבר משם, השפריץ עליהם מים, הרטיב את כולם והמשיך לנסוע. המרוקאי מסתכל על הקורדי, על נחומיקו, אומר לו, תראה איזה נהג מניאק. הקורדי אומר לו, אדוני, רק שתדע לך, אצלנו בחיפה זה לא היה קורה. אומר לו מוז'ו, מה זאת אומרת לא קורה? אומר לו, אצלנו בחיפה, כשהנהג מרטיב אותך, הוא יורד, מביא לך מטליות לחות, מנגב אותך, מבקש סליחה, מעלה אותך אליו הביתה, לוקח את הבגדים שלך, מחבס אותם, נותן לך להתקלח, מכין לך ארוחה. כשאתה גומר, הוא גם מתחנן לפניך שתישאר לישון אצלו בלילה, אתה נשאר לישון אצלו בלילה, הוא מטפל בך. בבוקר אתה קם, ארוחת בוקר מפנקת. ולפני שאתה הולך, אומר לך שהוא מאוד מאוד מצטער, ואין מילים לסליחה שהוא מבקש ממך. מסתכל עליו המרוקאי מוז'ו, אומר לו, תגיד לי, זה באמת מה שקרה לך? אומר לו, לא, אבל זה מה שקרה לאשתי. אין על רמב״ם כמה חמורים הם. אבל אין על הקורדים. אין עליהם, כפרה על הקורדים. יאללה, שיהיה רק בשמחות, גמר חתימה טובה וניפגש. יאללה, ביי.